היום אנחנו לומדים עירובין דף ע"ז. השיעור היום מוקדש, השיעור דווקא דף ע"ז, מוקדש על ידי שלי וג'רי גורנש לזכרו של נכדם האהוב עוז וילצ'ק, זכרונו לברכה. אנחנו מתחילים, עכשיו אני אחזור על המשנה שהיה בע"ו עמוד ב', כי היום לעומת הדפים האחרונים, זה דף מאוד קל יחסית וקצר, אז שתדעו. Okay, מתחילים עם המשנה ואני אנסה עכשיו, התבקשתי לעשות share screen יותר עם, ה, עם הדפים שאני מכינה אז אני אתחיל עם זה ו, ואם כן אנחנו נעבור לפי הטבלאות, היום יש הרבה טבלאות בדף. Okay. במשנה בעצם יש לנו ארבע סיטואציות, אפשר לראות את זה מהטבלה ונראה את הדין ואני רציתי לשים בטבלה כאן לחלק כי יש שני עניינים במשנה יש דיני עירובין, האם הח, החצרות שהן, יש איזשהו כותל באמצע יכולים לערב יחד, או האם הם יכולים לערב בנפרד, זה גם שאלה, לא תמיד זה אפשרי, והאם יש עניין אחר שזה טלטול בכותל, למי יש התייחסות לכותל, מי, מי יכול לטלטל בכותל או לא, וזה יהיה רוב הדיון בגמרא, אוקיי, לא בעניין העירובין, אלא בעניין הטלטול בכותל. אז פשוט נעבור על המקרים, זה פשוט. כותל שבין שתי חצרות, גבוה עשרה ורוחב ארבעה, מרבין שניים ואין מרבין אחד. זאת אומרת, ברגע שיש כותל גבוה עשרה רוחב ארבעה, זה מחזיר אותנו למסכת שבת עם כל הדברים. רשות היחיד, רשות הרבים, מקום פטור, כן? אז הכותל הזה נחשב רשות היחיד. וגם, לא משנה אם זה רוחב ארבעה או לא רוחב ארבעה, זה בעצם הגובה נהיה בעייתית, שזה בעצם מפריד, זה מחיצה, מחיצה הלכתית. שמפריד בין שני ה... שתי החצרות, ואם כן, זה מערבים שניים, אבל אין מערבים אחד, הם לא יכולים לערב יחד. בנוסף על כך, בגלל שזה נחשב רשות היחיד בפני עצמו, אז היו בראשו פירות, אם בראש הכותל יש פירות, אלו עולים מכאן ואוכלים, ואלו עולים מכאן ואוכלים, ובלבד שלא יורידו למטה. בעצם יש לנו רשות נפרדת, כל אחד יכול בעצם לעשות מה שהם רוצים למעלה שם, בכותל, אבל הם לא יכולים להוריד שום דבר למטה, כי יש חצר, חצר ורשות היא באמצע, זה רשות נפרדת, ואם כן הם לא יכולים להוריד למטה. וזה מה שאמרתי, זה עניין טלטול בכותל, זה משהו בנפרד מהעירוב. עכשיו חוזרים לעניין עירובים, נפרצה הכותל עד עשר רמות, אם יש פרצה גדולה, כן, אבל לא גדולה מדי, זה הפרצה של עשר רמות, זה פתח. אז מערבין שניים, ואם רצו מערבין אחד, מפני שהוא כפתח, כן, זה האמצעי, אפשר גם בכאן, גם כאן, אבל יותר מכאן, ברגע שנפרצה יותר מזה, כבר מערבין אחד ואין מערבין שניים. אי אפשר לערב בנפרד. אז אנחנו עוברים לקצה השני. בהתחלה דיברנו, אי אפשר לערב ביחד. כאן אי אפשר לערב בנפרד, כי הם בעצם נחשבים כרשות אחת. כי okay, עכשיו בעצם נראה, אוקיי, okay, שטוב בטבלאות, אפשר לראות מה יקרה עכשיו. יהיה לנו מחלוקת רב ורבי יוחנן בעניין מה אם אין ארבעה בכותל, דיברנו על כותל של ארבעה, מה אם אין, ושוב אמרתי, אנחנו עוברים בגמרא לעניין טולטול, אוקיי? לא מדברים על עירוב, אלא לעניין טולטול בכותל. אז עכשיו יהיה לנו קושי על רבי יוחנן, כן? אחרי שאומרים שתי הדעות, תירוץ, אומרים שרבי יוחנן הולך לשיטתו, אז מביאים קושי רב לפי זה, ותירוץ, אוקיי? זה המהלך. אז אין בו ארבעה מה? אמר רב, מה אם יש כותל ואין בו ארבעה בכותל הזה? אני אחזור לבלי הטבלה כרגע, כי ראיתם את המבנה, מה אם אין בו ארבעה? אז אמר רב, אוויר שתי רשיות שולטת בו, ויזיז בו אפילו מלוא נימה. ברגע שאין בו ארבעה, זאת אומרת שזה לא רשות היחיד בפני, עצמה, בפני עצמו. ואם זה לא רשות היחיד, אז מה יש לנו בעצם? יש לנו כותל באמצע, לא נחשב רשות נפרדת, ואם כן, מה הבעיה? כל אחד בעצם יש לו גישה למקום, כן? למרות, וזה מה שנראה עוד שנייה, למרות שזה עשרה טווחים, ועשרה טווחים בדרך כלל אנחנו אומרים זה גבוה מדי, אבל בעצם בגלל שזה לא נחשב רשות היחיד, זה לא רשות בפני עצמו. בפני עצמו, אם זה לא רשות בפני עצמו, מה יש לנו? יש לנו בעצם כל חצר זה שייך את לו. Okay, זה שייך לכל חצר, ואם כן ברגע שזה שייך לכל חצר, יש לנו בעיה, כי כל החצרות הן רשויות נפרדות, וזה שיש לי גישה וזה שיש לך גישה, זאת אומרת כבר אף אחד לא שולט בו, okay, ולכן אי אפשר לעשות שום דבר על הכותל הזה אם אין בו ארבעה, אי אפשר, כמו שדיברנו מקודם, אם יש פירות למעלה, אי אפשר לאף אחד לגשת, okay, בגלל שיש לכל אחד רשות במקום הזה. וכל אחד לא, כן, אנחנו לא עשינו עירוב ביחד, אז אין לאף אחד יכולת להגיע לשם. כן, אם אנחנו עשינו עירוב ביחד, אז זה פשוט ששייכת לשנינו, אבל לא עשינו, אז אי אפשר. רבי יוחנן אמר, אלו מעלים מכאן ואוכלים, ואלו מעלים מכאן ואוכלים. הוא מתיר לכיוון השני. הוא אומר, לא רק שאפשר לאכול על הכותל, אבל כל אחד יכול להעלות דברים. מה ראינו במשנה? אם זה נחשב... רשות היחיד בנפרד, אז בעצם אפשר לאכול למעלה, אבל אי אפשר לעלות שום דבר כי זה רשות בנפרד. לפי רבי יוחנן, ברגע שזה פחות מארבעה טווחים, רוחב, למעלה בקוצר שם, אז כל אחד יכול לעלות אוכל לשם. זה בעצם מותר לשימוש של כולנו. אז הגמרא שואלת, תנן, אלו עולים מכאן, ואלו עולים מכאן, ואוכלים. כן, עכשיו אנחנו עוד לא מבינים למה הוא חושב ככה, ונראה עוד דקה. אבל, כרגע, כן, וכאן השאלה, אולי אני אפילו אגיד לכם מקודם, למה בעצם הוא אומר כך, זה, אני לא רציתי להגיד כי זה קצת יבלבל, כי השאלה באה ממקום אחר. הגמרא בעצם מניחה שרבי יוחנן חושב ככה, בגלל שהוא לא חושב שהאוויר שתי רשויות שולטת בו. כי הוא בעצם סובר, בואו בוא נלך לפי זה, אני לא אגיד לכם לפי ה, התשובה, אני אגיד לפי מה שהגמרא חשבה. אם אין אוויר, הוא בעצם חושב שברגע שהכותל למעלה עשרה טווחים גובה, okay, ככה הגמרא חושבת שהוא חושב, כבר אין רשות, אף אחד שולטת בם בגלל, ש... רש... בגלל שזה גבוה מדי וזה לא נגיש. בגלל שזה לא נגיש, הרי אין רשות. אף אחד שולטת בו, אם אין רשות אף אחד שולטת בו, הרי מותר לשניהם. אבל אם מותר לשניהם, הגמרא שואלת, תנן, מה כתוב במשנה? אם זה הרשות היחיד, וזה אותו דבר בעצם, אין אביר אחד שולטת בהם, זה שייך לאף אחד בעצם, כי זה רשות בפני עצמו. אז אלו עולים מכאן ואוכלים, ואלו עולים מכאן ואוכלים. אז עולים אין, מעלין לא. מזה משמע שרק אפשר להשתמש בכותל. אבל אי אפשר להעלות חפצים, אז איך אתה אומר שכן? אז אומר, עונים לפי רבי יוחנן, הכי כמה? יש בו ארבעה על ארבעה עולים אין, מעלים לא. אבל אין בו ארבעה על ארבעה מעלים נמי, אוקיי? Okay? ולמה? ואז דה רבי יוחנן לטעמי, כאילו הוא עושה הבחנה. בהתחלה הגמרא חושבת, וזה הווה מן הקצת מוזרה, אבל, ברגע שתדעו את התשובה, אתם תבינו למה זה קצת מוזר. אבל אני רוצה לבנות את זה בצורה שתבינו מה חושבת הגמרא, כי ברגע שאני אתן לכם את התירוץ, אז כבר לא תבינו בכלל את הגמרא. אז הגמרא בעצם חושבת ששוב, מה שאמרתי, ברגע שזה עשרה טווחים, אין רשות אף אחד שולטת פה כי זה גבוה מדי, אי אפשר להגיע. Okay? זה. זה לא כל כך גבוה עשרה טווחים. כל הדיון, כן, כל החשיבה שעשרה טבחים, כן, תחשבו לעצמכם, עשרה טווחים זה לא ממש גבוה, אבל בכל אופן, חושבים שזה מספיק גבוה שאין הרשות שולטת בהם, אולי הם היו נמוכים יותר ממה שאנחנו, אני לא יודעת. אבל בכל אופן, הם אומרים שאם כל העניין של רבי יוחנן זה שהם לא מגיעים לשם בדרך כלל, אז למה אפשר לעלות? הרי זה אמור להיות בדיוק כמו המשנה, שרק מותר למעלה, אבל אי אפשר לעלות, אוקיי? Okay? לעלות חפצים מהרשות שלי לשם, כי שוב, אמרנו במשנה, בגלל שזה רשות היחיד בנפרד, וזה בעצם יהיה התשובה, כי זה לא רשות היחיד כאן, ואז זה רבי יוחנן לטעמי, okay? וזה מחזיר אותנו למסכת שבת. איך קוראים למשהו שלא רשות היחיד, כי אין בזה ארבעה טפחים רוחב, כן? למרות שיש עשרה טפחים גובה, אם זוכרים, זה נחשב מקום פטור, זוכרים את זה? מקום פטור, וזה בעצם התשובה, לכן לא רציתי להגיד בהתחלה, כי אז זה די פשוט, מה רבי יוחנן אומר, ואין אפילו קושי עליו. אבל זה מה שנראה עכשיו, אז זה רבי יוחנן בטעמי, הוא הולך לשיטתו, תחיית הרב דימי כשרב דימי בא מארץ ישראל, אמר רבי יוחנן, הוא מסר בשם רבי יוחנן לכל הבבלים, הוא סיפר להם, שרבי יוחנן אומר, מקום שאין בו ארבעה, לארבעה מותר לבני רשות הרבים, ובני רשות היחיד לכתף עליו. זוכרים את הכתף עליו? הם יכולים לקחת דברים מהכתף ולשים. כן? בגובה, כן? אפשר לשים, מה הכי נוח לשים דברים בגובה מסוים? אה, אפשר להוריד מהכתף. זה בערך עשרה טפחים, כן? זה בגובה הזה. אפשר בעצם להוריד מהכתף ולשים דברים מעל. הם מותרים לעשות את זה, כל עוד אין בו רוחב ארבעה טפחים, בגלל שזה נחשב מקום טוב. ברגע שזה מקום פתוח, הרי לכולם יש רשות, כן, מה למדנו? אפשר לשים מרשות הרבים למקום פתוח. אז בטוח שאפשר לשים מרשות היחיד למקום פתוח. ואז בעצם יש לנו מה ש... הכותל הזה, מקום פתוח, לכל צד מותר לשים מאה. זה די פשוט. אז עכשיו, אז זה מה שאמרתי, ברגע שאומרים את זה אין אפילו קושיות, אבל הגמרא רק הגיעה להבנה הזאת בהמשך. קודם חשבו שהם פשוט חלקו על מה שרב אמר מבחינת ההיגיון, שהוא אמר, אוויר אב, שתי רשות שולטת, הוא לא חשב שכך, בסוף הם מבינים, לא, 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 זה לא קשור לזה, הוא פשוט חושב שזה נחשב מקום פטור. עכשיו אומרים, עכשיו יש לנו בעיה, הדין של מקום פטור מוסכם על אז למה רב לא, לא סובר ככה? Okay, ורב לילי לרב דימי, מה, הוא לא חושב שמה פטור מותר לטלטל לשם? אז מה הוא אומר? כן, אם ברשות, אוקיי, okay, מה ברור לכולם? ברשות הרבים אפשר להביא אוכפת מרשות הרבים למקום פטור וחזרה. אז ברור שגם ברשות היחיד, כן? כי מה למדנו? מרשות היחיד לרשות היחיד, בעיקרון מבחינת הדין, אם זה בית שלי לבית שלך ואין רשות הרבים באמצע, הרי אנחנו מותרים לטלטל מאחד לשני. אז ברור. שאם יש מקום פטור בינינו, ברור שמותר ל... להעביר חפץ למקום פטור, כן? אם מרשות הרבים אפשר למקום פטור, ודאי מרשות היחיד. אז איך אפשר להסביר? אז אומרים, זה בדיוק ההפך ממה שאמרתי עכשיו, אי ברשויות תאורייתא הכינני, אבל הכבמה עסקינא ברשויות הרבנן. אנחנו אומרים שהוא דווקא החמיר יותר ברשויות הרבנן, מרשות היחיד לרשות היחיד, למה? כאילו, אם המקום פטור שדיברנו גם בעבר, זוכרים, שיש לי את הבית, יש מקום פטור בין הבית לרשות הרבים, ואני רוצה להעביר חפץ למקום פטור, כן, וחזרה, או מרשות הרבים למקום פטור. עכשיו, בין רשות הרבים לרשות היחיד, זה אסור מדאורייתא. אז אם שם יהיה אסור, שם יהיה מותר להעביר למקום פטור, וכל החשש זה מה? שאם אני אעביר למקום פטור, מה יקרה? אולי בוא נגיד אני בבית, מעבירה חפץ למקום פטור, אולי אני אעביר את זה לרשות הרבים, נכון? אז לכן, זה שמתירים זה כולה גדולה, כי אני, אנחנו לא מודאגים, כן אומרים, אסור לי להעביר, כן, מרשות היחיד לרשות הרבים דרך מקום פטור או להפך, אבל מותר לי להעביר חפץ שלי למקום פטור. אז כאן באה הגמרא ואומרת, דווקא אנחנו מקילים בדאורייתא ומחמירים בדרבנן, למה? חכמים עשו חיזוק לדבריהם יותר משל תורה. זה משהו שמוצאים הרבה, בהרבה מקרים, okay? לא בכל מקרה, לרוב אנחנו מחמירים יותר בדאורייתא מאשר מדרבנן, אבל מצד שני יש לנו בעיה כאן. אנחנו חוששים שמישהו אולי יעביר מרשות היחיד לרשות היחיד דרך מקום טוב, כמו מרשות היחיד לרשות הרבים. עכשיו, כשמדובר שזה רשות היחיד לרשות הרבים, אז ברור שכולם יקפידו, כי זה דאורייתא, ולא יעבירו מהמקום טוב. אבל חכמים ראו צורך לעשות חיזוק להלכה שלהם, בגלל שרשות היחיד לרשות היחיד מותר מדאורייתא, חששו ואסור מדי רבנן, חששו שאנשים לא יקפידו, ואם יתירו מקום טוב, הרי הם יעבירו מצד אחד לצד השני, ולכן לפי רב, אוסרים כאן בדי רבנן של בין רשות היחיד לרשות היחיד דרך מקום טוב, אסור לדעתו, ולכן הוא אומר, לא רק שאסור לשים על המקום טוב, אבל גם אסור, כן, ויש דבר נוסף שהוא מוסיף, שגם אסור להשתמש בכותל למעלה, כי אביר שתי הרשות שולטת בהם. אוקיי? Okay? ובזה סיימנו את החלק הזה של הגמרא. עכשיו אנחנו עוברים הלאה, אוקיי? Okay? אני אחזור לדף שלנו. ובעצם עכשיו יש לנו מקרה, אוקיי? Okay? שוב, נראה את הטבלה הבאה. יש לנו שני מקרים, בכל מקרה נראה את ה... הכיבל. יש מקרה, יש דין, יש את הטעם לדין, ואז אומרים, בעצם שני הדברים נשמעים כאותו דבר, ואז אומרים מה החידוש בכל מקרה, אוקיי? Okay? אז בואו נראה. אמר רבא בר רב הונא, אמר רב נחמן. כותל שבין שתי חצרות, צידו אחד גבוה עשרה טווחים, וצידו אחד שווה לארץ. אוקיי, okay. כאן אנחנו נעלה את התמונות, אוקיי, okay. נעלה את תמונות. אוקיי, okay. יש לנו שתי בתים, אוקיי, okay. זה קורה, שני בתים, זה קורה הרבה שאחד בגובה אחר מהבית שצמוד, כן, okay. הקרקע יותר גבוה. אוקיי, okay. אז יש לנו כותל שבין שתי החצרות, אחד לנמוך יותר, הגובה זה עשרה טווחים. הצד השני אבל שווה לארץ, אוקיי? Okay? בתמונה רואים, זה לא בדיוק שווה לארץ, אבל זה פחות מעשרה טווחים, אפשר להבין את זה גם ככה או גם ככה. כאילו, או שזה ממש מגיע לחלק כן, הקרקע של אותו בית, צמוד לחלק העליון של ה... של, החום, של הכותל, או אפשר שזה נמוך יותר, אבל פחות מעשרה טווחים. אז לאחד זה יותר מעשרה טווחים, לשני לא. אז מה הוא אומר? נותנים אותו לזה ששווה לארץ, משום דהר לזה תשמישו בנחת ולזה תשמישו בקשה. זה מקרה שאחד, זה הרבה יותר נוח, כי הכותל נמוך, והשני, הכותל די גבוה, אז תשמישו בקשה. וכשיש, כן, זה מאוד הגיוני, כשקשה לאחד ונוח לשני, אז מה אנחנו אומרים? <אז> בכל לזה בנחת ולזה בקשה, נותנים אותו לזה שתשמישו בנחת זה די ברור. הרי למי יש גישה לכותל? רק הבית הגבוה יותר, ששם הכותל נמוך ומאוד נוח לשימוש, לעומת זו שהכותל עשרה טווחים. כמו שאמרתי, עכשיו אנחנו לא מדברים בכלל על עירוב ביניהם, רק מדברים על למי שייך הכותל הזה, למי יש רשות להשתמש. אוקיי? Okay, אז זה היה המקרה הראשון, ואותו מבנה לגבי המקרה השני. אמר רב שיזבי, אמר רב נחמן. עכשיו אנחנו עוברים, במקום כותל יש חריץ, אוקיי? Okay? אנחנו בתמונה 250, אם יש לכם את הספר עם התמונות. אמר רב שיזבי, אמר רב נחמן, חריץ שבין שתי חצרות, צידו אחד עמוק עשרה, וצידו אחד שווה לארץ. אוקיי? Okay, אם יש, שוב, יש חריץ במקום כותל, זה בדיוק אותו דבר, אבל הפוך. הרי לצד אחד, בגלל שהבית שלו נמוך יותר, הרי החריץ נמוך יותר בשבילו. ולבית שגבוה, החריץ עמוק יותר. אז כאן זה בדיוק קורה ההפך, כן? לזה שהוא גבוה יותר, זה פחות נוח. אז אותו דבר יהיה, נותנים אותו לזה ששווה לארץ. משום דהר אלה, לזה תשמישו בנחת, ולזה תשמישו בקשה. עכשיו הגמרא צריך להסביר מה החידוש בכל מקרה. הרי בעצם, אם זה נכון לגבי כותל, אז ברור שזה יהיה נכון לגבי חריץ. אז למה אמרו שניהם? הוא צריך. צריכה. דעי אשמין על כותל משום דה בגופה משתמשי אינשי. אבל חריץ בעומקה לא משתמשי אינשי, אנשים לא אוהבים להתכופף הרבה. ולכן, זה מאוד נוח להשתמש בכותל, במיוחד אם זה לא גבוה עשרה. אבל בחריץ, אפילו אם זה לא כל כך נמוך, עד כמה אנחנו רוצים להתכופף ולהשתמש במשהו מתחת לקרקע, כן? זה פחות שימושי. ולכן, מה היינו חושבים? אולי, מה זה האם הלא כאן? אולי אין בכלל עניין להשתמש, כאילו אולי אין גישה לאף אחד לדבר הזה. כי זה לא שימושי בכלל, ואם זה לא שימושי, הרי אין לו רשות שם. ואי השמינם בחריץ, אז בואו נעשה הפוך. אם נגיד חריץ, הרי חריץ לא כל כך משתמשים בו, ובכל אופן אנחנו נותנים לו רשות. אז ברור שכותר, אז למה, מה החידוש? יש מן בחריץ, משום זה לא בעיטה תשמישתא. אה, זה לא מפחיד להשתמש בחריץ, אבל כותל, זה בעיטה תשמישתא, אמה לא? הרי בכותל אנשים מפחדים מלעלות על כותל. אז אולי היינו חושבים שבגלל שזה... בגובה, ואנשים מפחדים מלתאפס על כותלים ולהשתמש במשהו בגובה, כי אולי ייפלו או משהו, כן, זכור לי מקרה שמישהו הגיע לאיזשהו לת... טכנאי בזק, יש לי משהו של בזק בתוך עץ, אוקיי, כנראה לא יודעת מה קרה שם ולמה שמו את זה על עץ שלי, ו... והוא ביקש ממני, כאילו הייתי צריך לגזום את העץ, בגלל שהוא לא היה יכול להגיע, ואמרתי, אבל... תטפס על הכותל, כאילו יש כותל שם, והוא אמר, אסור לי כי אולי אני אפוא, כן, זה, זה מסוכן, למרות שזה ד, דווקא היה עבה, וכן, לא מדדתי אם זה ארבעה טווחים או לא, אבל אני חשבתי שזה די עבה, ואין כל כך בעיה לטפס על, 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 על הכותל שם, אבל הוא, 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 הוא טען שלא, והייתי צריכה לגזום כדי שיהיה לו גישה יותר נוחה וזה, ולא יודעת. אבל זה, חשבתי על זה כשלמדתי, כשאנשים מפחדים מלעלות על כותל. אז לכן היינו חושבים אולי הכותל הזה לא שימושי בכלל, אפילו שזה די נמוך. ולכן, בסופו של דבר אומרים צריכה, ולכן צריכים את שני המקרים. אוקיי, עכשיו אנחנו נעבור לשלב הבא, אוקיי, עכשיו נסתכל בטבלה הבאה, אוקיי, זה הטבלה שישמש אותנו לעד סוף הדף. ובעצם, אוקיי, שוב אני ארעד לכם את הטבלה, ואז נעבור גם לראות תמונות. אז יהיו לנו מקרים, כל מיני מקרים, שאנחנו... עושים משהו שממעט את הגובה של הכותל, אוקיי? Okay? עכשיו, יש דרכים שונים למעט. אפשר להרוס חלק מהכותל למעלה, אפשר לשים משהו על הרצפה, ואז זה נגיש יותר, עד שנגיע לסולם או משהו כזה. ברגע שזה נגיש יותר, וזאת אומרת שבעצם הכותל עדיין עשרה טווחים, אבל בגלל שיש לי גישה קלה, כי יש לי משהו שאפשר לטפס עליו, ואז זה בעצם מנמיך את הגובה של הכותל. אז בעצם יהיו לנו מקרים, האם, כן, מה הדין, האם אנחנו רואים שזה מיעוט, שזה בעצם מאט את הכל שזה כאילו פחות מעשרה טפחים, למרות שזה כן עשרה טפחים, ואז יהיה דיון בעצם בכל המקרים, אוקיי? זה, אני פשוט אראה לכם את הטבלה, יש לנו כל מיני מקרים כאן, בחלק מהם יהיו דיון שכולל קושיות, תירוצים וכולי, ובחלק אין דיון בכלל, כפי שרואים בטבלה, אוקיי? ובחלק יש רק הגבלה, אוקיי? אז זה הטבלה, אנחנו... שוב אני אשאיר את זה כאן עד שאנחנו עוברים לתמונות. Okay, אז עכשיו הגמרא אומרת, בוא, וזה מקרים שהובאו על ידי אנשים שונים. כאן זה בא בלי ש, בא למעטו, אם הוא רוצה למעט את הגובה, אם יש במיעוטו ארבעה, מותר להשתמש בכל הקוטל כולו, ואם לא, אין משתמש אלא כנגד המיעוט. עכשיו, הם לא מסבירים איך ממעטים כאן. יכול להיות שמורידים את הכותל, יכול להיות ששמים משהו על הרצפה, זה עדיין לא ברור. ועכשיו הם אומרים, אם יש בחלק שממעטים ארבעה טווחים, וכאן יש ויכוח בין רש"י לתוספות, האם מדובר שהרוכב, כן, אם, אם תסתכלו ברש"י, פשוט בואו נראה את זה, אם יש במיעוטו ארבעה, זה בערך באמצע הדף, קצת למטה מאמצע הדף, ברש"י, אורך בצד משך הכותל הוי כפתח, Okay, הוא מדבר על האורך ליד הכותל, שזה ארבעה, אוקיי? Okay? Um, אם בעצם שמים okay, משהו לאורך, שזה ארבעה טפחים, לפי תוספות זה ארבעה על ארבעה, אוקיי? Okay? זה ריבוע כזה, לא סתם מלבן, כן, משהו ליד הכותל, אבל זה צריך להיות ארבעה על ארבעה. אז יש ויכוח כאן, אוקיי? Okay, לא ניכנס בוויכוח, כן, אבל זה ויכוח ביניהם. אז בעצם, אם בא המטום יש במיעוטו ארבעה, אז מותר להשתמש בכל הכותל כולו. אז ברגע שיש באיזשהו מקום בכותל משהו של ארבעה טווחים שממעט את הכותל, הרי מותר להשתמש בכל הכותל. ואם לאו, כן, אז אין משתמש אלא כנגד המיעוט. אם זה לא ארבעה, אז זה כן ממעט איפה שזה יש מיעוט. אבל זה לא ממעט את שאר הכותל. אז עכשיו גמרא שואלת, אנחנו לא מבינים, מה נפשך? כאילו, איזה כיוון שתראה, זה לא מובן. אי אהנה מיעוטה בכולי כותל להשתמש. אם זה באמת נחשב מיעוט, שזה בעצם אומר יש גישה לכותל, אז זה אמור למעט את כל הכותל, לא רק האזור, כי ברגע שאפשר לטפס על הכותל, הרי אפשר להגיע לכל הכותל. ואי לא אהנה אפילו כנגד המיעוט נעמי. ואם אנחנו אומרים שזה לא מספיק, כן, המיעוט הזה, לאיזושהי סיבה, כי כבר זה לא מספיק לכל הכותל, אז... אם ככה, אם זה לא עובד, אז זה לא אמור לעבוד אפילו כנגד המיעוט. אפילו במקום, בארבעה טפחים האלו, שזה נמצא, זה לא אמור למעט. מה זה אומר שזה ממעט רק במקום הזה? זאת אומרת, אם היו פירות שם, כן, אני יכולה להגיע אליהם, כן, יש לי גישה. אז אמר אבינה, כנראה מדובר כגון שעקר חוליה מראשו, אוקיי? Okay, בואו נראה את התמונה. מדובר בעצם שהוא עוקר חלק למעלה, זה לא שיש משהו למטה. אם היה משהו למטה, שככה הם חשבו בהתחלה, שאני שמה בואו נגיד אבן או משהו או איזשהו שרפרף למטה, הרי אני בעצם יכולה, יש לי גישה עכשיו לכל הכל כי ברגע שאני מגיעה למעלה אני יכולה להגיע לצדדים גם. אבל כאן מדובר שיש איזשהו חלק שהוא הוריד מהגובה של החומה, ואז זה בעצם אומר שיש לי גישה לשים חפץ אולי, משהו בחלק הזה, איפה שזה ירד, כן, זה כאילו מישהו לקח כן, חלק מהכותל למעלה, שם יש לגישה, אבל אין לגישה גישה לשאר הכותל ולכן זה מובן. למה הם אומרים אם זה פחות מארבעת טבחים אז זה רק במקום הזה. ברגע שזה יותר מארבעת טבחים זה כבר משהו רציני, זה כבר פתח לכותל וזה נותן גישה לכל הכותל. עמר רב יחיא, כן מקרה, מקרה שני, או כאילו, זה, היו, זה היה שני המקרים בעצם אם זה, כן Uh, אם זה פחות מארבע או ארבע. עכשיו אנחנו עוברים למקרה שני. עמר רבי חייא, קפץ ספר. מה אם הוא לקח ספר, אוקיי? Okay? זה יכול להיות ספר, לא בגלל זה אמור להיות ספר גדול יותר, מסבירים שזה יותר כמו דלי או משהו כזה. קפץ דלי, ממעט. Okay, בואו נראה את התמונה, כן, רואים? זה כאילו סיר זה נראה, כמו, אוקיי? Okay? תתעלמו מהדברים בצד, כי אנחנו עוד לא הגענו לזה, אנחנו ב-252 בתמונה הזאת. אז הוא אומר, אם כפה ספר, זה ממעט. אז עכשיו הגמורה שואלת, עמי, זה דבר הניטל בשבת הוא, ודבר הניטל בשבת אינו ממעט. כדי שמשהו ייחשב כממעט את הגובה, זה צריך להיות משהו שנמצא שם כל השבת, זה מחזיר אותנו לדיני שבת. שמשהו שנמצא בשבת במקום אחד, כן, יש לו איזה משמעות לכל השבת. אם לא, אז לא. אז כאן במקרה הזה, זה אפשר להזיז, אנשים יזיזו את זה. אז לא צריכה דחברי בערא, אה, כנראה חיברו את זה ב, ב, בקרקע. אז אומרים, אחי חברי בערה. מה יהבי, מה זה עוזר לנו? והתניא הריק... עכשיו, מה הם חושבים? אם חיברתי את זה בארץ, באדמה, אז זאת אומרת שאם אני ארצה לטלטל בשבת, מה יקרה? כל... כשאני מתחילה להזיז, יש עפר מסביב, והעפר כן ייפול הצידה, ואני בעצם מזיזה עפר, וזה אסור. אוקיי? Okay, זה מוקצה, נכון? זוכרים? אז אומרים, אבל זה לא באמת אסור. למה? והתניא, הרי כתוב בברייתא, וזה למדנו בעבר. פגה שהטמנה בתבן. אם יש לי, פגה. זה טענה שלא, שלא בשל כל צורכו. אז הטמנתי את זה בתבן, כדי שזה יהיה חם שם וזה יתבשל. או חררה שהטמנה בגחלים. Okay, שני הדברים האלו הם מוקצה בשבת. אז אם חררה זה עוגה כזאת, שהטמנתי בכחלים כדי שזה ימשיך להתבשל. אי אוי אוי או, שער חם. אם מגולה מקצתה ניטלת בשבת. אם חלק מזה מגולה, וברור שבסיר הזה, כן? בספר, זה לרוב מגולה, זה רק קצת בארץ, אז ניטלת בשבת. כן? זה מה שנקרא טולטול מנצן, אנחנו לא מודאגים ממה שיפול הצידה. <עוד> אז ובכן, הם מונים. ככה במעסקינא דאילי עוגנים, סוף סוף אנחנו מגיעים למה שיש בתמונה, שהם בעצם שמו הרבה אדמה מסביב, כאילו שיש עוגנים זה, כן, חלק מסביב, שפה לכלי, והשפה הזה הטמינו ממש בתוך האדמה, ואז זה די בעייתי. אבל אומרים, לא, גם זה לא בעייתי, כי אז הוא מזיז, כן, אז ברגע שהוא מרים, הרי הוא מזיז עפר, הרבה עפר, הרבה יותר ממה שחשבנו מקודם. אבל גם זה אומרים שזה לא בעייתי, גם על בסיס מה שלמדנו מקודם, כאילו בסוגיה אחרת, חילה יודעים מהרבה והצנון. הטומן לפת וצנון תחת הגפן. מה אם יש לי לפת או צנון, הם כבר גדלים כל צרכם, כאילו זה לא שהם, אני זורעת אותם, אבל מה אני רציתי לעשות, שמתי תחת הגפן כדי להטמין אותם שאף אחד לא ייקח, או לא ברור לאיזו סיבה, אבל אני מצניעה אותם שם, תחת גפן. עכשיו יש לנו כל מיני הלכות שקשורים, שלא קשורים לענייננו, בזמן שמקצת עליו מגולים. אם חלק מהעלים יוצאים החוצה, וכאן העניין של העלים כנראה רק שייך לעניין טרטור ולא לשאר הדברים, אבל בכל אופן אנחנו נגיד, אינו חושש לא משום קהיליים, לא משום מעשר ולא משום שביעית, זה עניין אחד. שזה לא נחשב כאילו זרעתי משהו. בוא נגיד שאני הטמנתי את זה תחת הגפן וזה מתחיל לגדול, אז אולי היינו חושבים אני חייבת מאסר, או זה חייב משום כליים כי זה יחד עם הגפן וזה מתחיל לצמוח עם הגפן, ליד הגפן, או שאם זה בשביעית הרי גרמתי לזה לצמ... ל... לגדול קצת, לא, זה לא נחשב כי אני לא זרעתי זרע, אני שמתי משהו שכבר היה מוכן. אז כל מה שיקרה, אפילו אם זה יגדל קצת, זה לא רלוונטי. עכשיו בואו נחזור להתחלה. אם מקצת עליו מגולים, שזה כנראה לא רלוונטי לשאר ההלכות, אבל מה הם אומרים? ונטעלים בשבת. בגלל שמקצת עליו מגולים, מותר לי להרים את זה למרות. כשאני מרימה, הרי התבנתי את זה תחת הגפן, אני מזיזה את הגפן. הרי זה מוקצה. אז לכן, מה רואים? זה שיש עוגנים כאן לספר, וזה שזה טמון באדמה, ברגע שאני מרימה זה לא משנה. מה שנופל הצידה זה לא הכוונה שלי, אני לא התכוונתי להזיז שום דבר, רק רציתי להוציא את זה, וזה כמו עליו מגולים, כי הספר מגולה למעלה. אז זה לא בעיה. אז לכן, מה כל הבעיה כאן? למה הם אומרים, כן, שוב, איפה התחלנו? רק להזכיר לכם, התחלנו עם ההלכה הזאת, שהספר ממעט, ואז אמרנו, אבל הרי זה דבר הניטל בשבת. אז כל הזמן הם מנסים להוכיח, זה לא דבר הניטל בשבת, ולכן זה ממעט. ואז אומרים, אבל זה כן ניטל בשבת. אז אנחנו בעצם רוצים להגיע בסופו של דבר שזה לא ניטל בשבת. אז איך אנחנו בסופו של דבר מסבירים? לא צריך אדבעי, מערע וחצינה. זה מקרה שכדי להוציא את זה מהאדמה, צריך להשתמש בכלים, כאילו זה כל כך טמון, שצריך להשתמש בכלים, ואז הם משתמשים בכלים, הרי זה ממש חופר, כן? זה חופר גומה בשבת. וזה בטוח שאסור מדאורייתא, ואם כן זה המקרה כאן, שהספר טמום באדמה ממש, וכדי להוציא זה איסור מדאורייתא, ולכן זה ממעט את הכותל. כל עוד הספר לא במצב הזה, זה לא. Okay, עוברים הלאה למקרה הבא. Okay, סולם המצרי נראה סולם הצורי, אוקיי? Okay? סולם המצרי אינו ממעט. שוב, ברגע שיש לנו סולם, הרי זה גם ממעט את הגובה, כי אני יכולה לטפס בסולם ולהגיע, כן, ברגע כאן רואים לפי התמונה ב-253, הסולם לא מגיע עד למעלה, אבל זה בהחלט ממעט את הגובה, כי עכשיו יש לי גישה יותר נוחה, כי יש סולם. סולם המצרי אינו ממעט, והצורי ממעט. מדברים על שני סוגים של סולמות, אוקיי, okay? אנחנו עוד לא יודעים מה ההבדל בין הסוגים. החי מסולם, כן, אחד ממעט אחד לא, החי מסולם המצרי, עמרי דבי רבי ינאי, כל שאין לו ארבעה חבקים, אוקיי, שאין את ה... כן, את ה... איך קוראים להם? דרגות בסולם, כן, יש רק שלושה, זה כבר לא נחשב, כן, רש"י אומר, רואים את זה גם בתמונה, הואיל וקטן ונוח לתלום משם, אוקיי, זה די קטן. בגלל שזה קטן, הרי אנשים מזיזים כל הזמן, וזה לא נחשב זה כמו מה שדיברנו עם הספר. אם מזיזים בקלות, וזה לא יישאר שם בשבת, הרי זה לא עושה מיעוט. אמר לה רב אחא ברדא רבא לרב אשי, מה הייתה מדוסלם סולם המצרי דלא ממעט? מה הסיבה שזה לא ממעט? אז אמר לה, שמיע לך, עד אמר רב אחא עד אמר רבנו נא אמר רב, משום דבר הנטל בשבת, וכל דבר הנטל בשבת אינו ממעט. הרי מישהו שאב, הוא אמר לו, כן, זה לא הצורה הכי יפה לענות, אבל הוא אומר, מה, לא שמעת מה שהוא אמר, כאילו, הזה אמר לזה, וכן, אמרו משום רעש, שזה דבר הניסחר בשבת, וזה הסיבה. אז הוא שואל אותו, אבל היא הכי, אפילו צורי נמי, גם הסולם הצורי, אוקיי, מה הסולם הצורי? שיש יותר משלושה שלבים, כן, אוקיי, עכשיו נזכרתי במילה, יותר משלושה שלבים בסולם, אז זה גם משהו שאנשים מזיזים בקלות. אז מה הוא אומר? לא, זה דווקא לא. האטם כובדו כובעו. בגלל שזה כבד, זה קובע את זה במקומו. עכשיו, יש כמה אפשרויות להבין מה עניין הכובד כאן. אז יש כאלה שאומרים שבגלל שזה קבוע בעצם, ואנשים פחות מזיזים, הרי בדרך כלל, אוקיי, okay, זה ה... Uh, בדרך כלל אנשים לא יזיזו סולם צורי, אוקיי? Okay? לפי הרייבד אבל, הוא אומר, בגלל כובדו זה מוקצה. כן, תחשבו לעצמכם, אם אני רוצה להזיז שולחן בשבת, אין בעיה להזיז שולחן, אבל אם רציתי להזיז פסנתר בשבת, זה אסור, כי זה כבד מדי, okay, ולכן אסור לי לטלטל את זה. אז גם כאן, אם אומרים, הסולם אצורי לפי הרייבד, לא לפי כולם, הוא טוען שזה כל כך כבד, שזה הופך את זה למוקצה, מטלטל. ולכן, ברגע שזה מוקצה, הרי הלכתית, זה לא שאנשים בדרך כלל לא עושים. כאילו, או לפי המהלך הראשון, זה הולך לפי מה הנוהג של אנשים רגילים, האם יזיזו או לא. לפי הרייבת זה עניין הלכתית, הלכתית אסור לי להזיז. פתרנו את הבעיה של ההבדל בין הצורי לבין המצרי, ועכשיו עוברים הלאה. עוד מכאן. אמר אביי, כותל שבין שתי חצרות גבוה עשרה טפחים, okay, כאן אנחנו עוברים לתמונה הבאה, okay, אם יש לי כותל בין שתי חצרות גבוה עשרה, זה כבר הסטנדרטי, והניח סולם רחב ארבעה מכאן, בסולם רחב ארבעה מכאן, אנחנו כל הזמן רואים את החשיבות של רוחב ארבעה טפחים. ברגע שמשהו לא רוחב ארבעה, זה לא כל כך שימושי בכלל, כן? קשה לטפס על סולם שלא רוחב ארבעה. אבל אם זה רוחב ארבעה, אוקיי? Okay, ויש סולם מהצד אחד וסולם מהצד השני, זאת אומרת כבר שיש גישה לתני הצדדים, אז בואו נראה. ואין בין זה לזה שלושה טפחים, ממעט. אם הסולמות, ורואים את זה בתמונה, הם קרובים זה לזה, שלושה טווחים, מה זה? דין לבוד, כן? ברגע שזה שלושה טווחים, בין לבין, נכון? יש פחות משלושה טווחים, הרי זה כאילו הם ביחד, ומה זה אומר? לכל אחד יש גישה מאוד קלה לצד השני, כי זה לא יעזור לי לטפס אם אני לא יכול להגיע, כן? העניין כאן שכל אחד יכול לטפס וגם להגיע לצד השני, ולכן זה ממעט. אבל שלושה אינו ממעט. אבל אם זה יותר משלושה טווחים בין לבין, זה לא ממעט את הגובה. עכשיו הם אומרים, ולא המרן, אלא דלא הבי כותל ארבעה. אבל הבי כותל ארבעה, אפילו מופלג טובה נמי. אבל, וזה מחזיר אותי לסיפור עם האיש בזק הזה. כאן הם אומרים, זה תלוי בעובי הכותל. אם עובי הכותל, כאילו, אם כאן יש לי גישה ויש לצד השני גישה, אבל אין לנו גישה לשני הצדדים יחד, הרי זה לא ממעט. אבל ברגע שיש, הם נפרדים, ובעצם יש לכל אחד רק גישה לצד שלו, הרי בגלל שלכולם יש גישה, ואותה גישה, אבל לא יכולים להגיע לצד השני, הרי זה לא ממעט. אבל אם העובי של הכותל זה ארבעה טפחים, אז כבר זה די קל, ברגע שמגיעים למעלה, הרי הם יכולים ללכת לסולם בצד השני, וזה כן ממעט. כי ברגע שזה רוחב ארבעה טפחים, כבר נוח ואנשים כנראה לא מפחדים. כן, אפילו שזה גבוה עשרה טווחים, הרי הם יתפסו על הכותל ויגיעו לצד, כאילו, לסולם השני. אהמ... אוקיי. אמר הבייבי בר ביי, עוד מקרה. בנה איצטיבה על גבי איצטיבה. אוקיי, כאן המקרה של ה... כן, אוקיי, לא ראיתי לכם את התמונה הבאה, אבל זה רוחב ארבעה טווחים, אז כבר נוח ללכת. אוקיי, מקרה הבא. בנה איצטיבה. לא בדיוק ברור מה זה איצטיבה, ושוב ארבעה טווחים יש ויכוח האם זה ארבעה על ארבעה, או רק ארבעה צמוד לכותל. אז בנה אצטבה על גבי אצטבה, אוקיי? זה משהו שבולט מהקיר. עכשיו שוב, אם זה ארבעה טפחים, הרי נוח לבן אדם לטפס. ואז זה נוח? אבל מתי נוח לבן אדם לטפס? כדי להגיע למעלה ואז זה ימעט את הגובה, רק אם זה קרוב לקרקע. אם יש לי משהו שבולט שדי גבוה, הרי זה לא, זה לא נוח לי להשתמש בזה, וזה לא ימעט את הגובה של הכותל. אז אם יש אצטבה על גבי אצטבה, אם יש באצטבה תחתונה ארבעה, אם למטה יש ארבעה, זה נוח לי לטפס, ואז זה ממעט. אי נמי, או בואו נגיד שאין לזה ארבעה טווחים. Okay, בואו נראה אם יש תמונה, כן, okay, זה פחות מארבעה טווחים, אבל אין בתחתונה ארבעה ויש בעליונה ארבעה. Okay, מה אם יש שניים אצטבה על גבי אצטבה? Okay? זה משהו שבואו נגיד עשוי מעץ, כן, איזושהי פיסה. אז אם יש... משהו אחד למעלה, ואין בין זה לזה שלושה, זאת אומרת, הם מאוד קרובים זה לזה, דין לבוד זה כאילו הם אחד, ובגבוה ובגב, יש ארבעה, אז זה ממעט. וכנ"ל לגבי המקרה הבא, אמר רב נחמן, אמר רב הבעורה, סולם ששליבותיו פורחות. אם יש בשליבה, תחתון, אוקיי, מה זה שליבותיו פורחות? יש כל מיני ויכוחים. בין הראשונים, במה מדובר? יש כאלה שאומרים, וזה מה שמופיע כאן בתמונה ב-258, זה כסולם שלנו, הוא כותב, אוקיי? Okay? כמו, כן, לעומת משהו שבנוי כמו מדרגות, אוקיי? Okay? אולי היו סולמות שהיו בנויים כמדרגות, וכאן אנחנו מדברים על סולם שהן פרחות, זאת אומרת יש אוויר בין לבין, כמו סולם שלנו. הסולם של ששליבותיו פרחות, אם יש, זה בדיוק אותו דבר כמו, כמו הראשון, האיצטבה. אם יש בשליבה התחתונה ארבעה, שזה נוח, כן, זה הימני, אז ממעט. אינמי, בוא נגיד שהסולם הזה בנוי, כן, שזה צל מלמטה ורחב מלמעלה, ואין בשליבה התחתונה ארבעה למטה, אבל יש בשליבה העליונה ארבעה, ואין בין זה לזה שלושה, ובין כל השלבים אין ארבעה, כאילו אין, סליחה, אין שלושה, אז רואים כאילו הארבעה טווחים האלו בקרקע, ועדיין ממעט. אוקיי? Okay? אז זה תלוי, זה צריך להיות ארבעה למטה, או לפחות בקרוב שלושה טפחים למטה יש ארבעה. כאילו אם אין הפרש בין שלושה טפחים, בין הלמעלה למעלה, או בסולם אפילו שיש, כל השלבים הם קרובים זה לזה, ובעליון מגיעים לארבעה טפחים, זה כבר נחשב רציני שאפשר לטפס, וזה כבר ממעט את הגובה של הקוטל. אז בעצם כל הדיון שלנו היום היה בנושא אחד, זה עושה את זה קצת יותר קל, מתי דברים הם מעטים בגובה כותל שעושה את זה שימושי לבעלים, כן, לחצרות מהצדדים, ואם כן הם יכולים להעלות חפצים ולהוריד חפצים, כי זה בעצם שייך לחלק שלהם, וגם ממעט את הכותל, אפשר, לה, כן, רציתי להוסיף גם, זה גם ממעט את הכותל לדיני עירוב, זה אומר שאין לנו בעיה לערב בין שנינו. כן? כי ברגע שהכותל נמוך מעשרה טווחים, אז כבר אנחנו יכולים להצטרף, כן? וזה היה הסולם משני הצדדים, כן? שזה צריך להיות נגיש לשני הצדדים להגיע גם להם, גם להם, כדי שנוכל לה, להתיר עירוב בין שנינו. ולא נגיד, אה, ah, יש כותל ואי אפשר לעשות עירוב בין שנינו. זהו להיום, שיהיה לכולם יום טוב.